עובר מדלת לדלת הייתי דופק. לא, אני לא דופק בדלתות ובורח, באלוהים שלו. אז לא עשיתי זה מעניין קטן. בסדר עכשיו. נראה איך היה שלנו. לא מצלם אותי, כולי מהאיפה. אתה נראה יופי, מה אתה אומר? היית הפנתר של הקייטנה עד עכשיו, בכל הפעילויות. אבל תזנה עליי מפרוטה. משתתף? בטח. ביום ספורט הבא. בסדר, תעשה בלאגן. כדורעף, הרוצחים. הובלנו איזה 80-0. נו. פתאום שלום החליט שהוא מכניס להם נקודות חופשי. 80-30, 80-80, 180 על 80. והביא. משהו מהשם. אמרו לי. תפסתי אותו כבר עם 3 סיגרות. וג'וינט. ובקבוק בירה. וקססות. ובנגים. קססה זה ג'וינט. ובנגים. ומה עוד תפסתי אותך? ספר. גלה הכל. את הקריסטל שלך. עכשיו תקה אותו מול כולם. רגע שהוא נוגע בי אני מוריד אותו חזרה ושיעלה עוד פעם. שמעת? ככה אתה נותן לו?